שלום לכולם, הגיע הזמן לתוצאות של תחרות מספר 3, מי הפיל את ערוץ הקסמים. בעצם היו 29 סרטונים שנכנסו לתחרות, והיה לי קצת קשה לבחור בין אלה שהפילו אותי. אז בואו קודם נעבור לפרסים. מקום ראשון מקבל סרט של קלף המנצח, DVD שהכנתי עם 6 קסמים וגם כמה מהלכים, וגם קופסת הודיני. זה קסם מאוד יפה, מאוד מגניב, בקרוב אני אצלם על זה סרטון וגם סרטון הסבר. מקום שני מקבל DVD, סרט, אותו סרט וחבילת בנגלי. הסיבה שזה עטוב ככה אם כיוון שהחבילה משום מה הגיעה בלי עטיפה, אני לא יודע למה. ומקום שלישי מקבל רק חבילת בנגלי, משום מה זאת הגיעה עם עטיפה וזאת בלי. לך תבין. אז זהו, אלה הפרסים. עכשיו בואו ניכנס למנצחים. דבר ראשון, מקום ראשון, סליחה, נתחיל ממקום שלישי. אוקיי, מקום שלישי. מקום שלישי ביצע קסם מאוד יפה. אחרי כמה צפיות שצפיתי בו הבנתי את הקסם, אבל הביצוע שלו היה מעולה. אם לא הכרתם את הקסם, לא הייתה שום דרך שתבינו את הקסם בצפייה הראשונה. אז כן, בביצוע הקסם oil and water, הוא קרא לזה קלפים מתערבבים וחוזרים. מקום שלישי זוכה, מקום שלישי הוא אורי לומה 28264, אוריה לומה 28264. אני לא יודע אם אני אומר את זה נכון, אבל אתה זכית, אתה תקבל ממני מכתב. אז כן, היה לך קסם מאוד יפה, ביצוע מעולה, ורק אחרי 3 צפיות הבנתי איך הקסם עובד. ועכשיו נעבור למקום שני. מקום שני זוכה בדיסק וחבילת בנגלי. מקום שני העלה קסם מאוד קרוב לסוף התחרות. חלק מהקטעים הבנתי, חלק לא. קצת צריך להתאמן על הביצוע, בכל זאת היה קסם מאוד יפה. מקום שני הולך אתה שון. אז כן, אתה זוכה במקום שני, פרס מאוד שווה, מאוד יפה, אז תודה לך. ומקום ראשון של תחרות מספר 3, מי יפיל את ערוץ הקסמים? קסם נהדר, מצלמה לא משהו, ביצוע מאוד יפה. בביצוע הקסם אני חושב שקוראים לזה הניירות של הודיני. מקום ראשון הולך לעומר גורן. אז כן, אלה הם הפרסים שלכם, אלה הם המנצחים בתחרות. הנה כל המנצחים. תודה רבה לכל אלה שהשתתפו, היה מאוד כיף, ואני מקווה שנתראה בפעם הבאה.